למה אני... בוא, בוא, רגע, קח את זה, קח את זה. תביא. למה אני רואה רק אטום? קום, קום. לא, לא צריך לקום, מפה אני רואה הכל. תצלם את זה. תדע איפה ללחוץ אחר כך. על השתי הפסים. עכשיו זה מקליט. איזו שקיעה. אם מפריע לך סיגריה, תשב ליד הבנות. שמש טובעת. איפה בעלי? שוש! איפה בעלי? אה, פוטו. מה נשמע? מה שאותי? שרותי.